תושבים יקרים, זה בוקר קשה מאוד מאוד מאוד. העיר ראשון לציון, כל מבצע צבאי, הכל היא חלק, ראיתי כבר הכל. כזה הרס? לא ראיתי, כזה חורבן לא ראיתי. מראות קשים מאוד. אבל אנחנו שולטים באירוע, יש לנו פה את כל כוחות הביטחון, וכולם ביחד באמת. עבודה מדהימה. מכאן אני רוצה להודות לכולם, לכיבוי אש, למשטרה, לפיקוד העורף, למד"א, לכולם. באמת, להגיד להם תודה על עבודה נהדרת. אבל המסר הכי חשוב מכל מה שאתם רואים פה, זה לא לזלזל. לא לזלזל, לשמוע על ההנחיות של פיקוד העורף. כל מי שהיה במקלט, יצא מפה בחיים. כל מי שהיה במקלט, חילצו אותו בחיים. לא להגיד, אני בחדר מדרגות זה מספיק, לא להגיד, אני במרתף זה מספיק, להיכנס למקלט. אני מבקש מכם, תושבים יקרים, תיכנסו למקלט. הלוואי, וזה יהיה הלייב האחרון שלנו מכזה אתר. שמרו על עצמכם, תעזרו לנו, כל מי שצריך משהו, שיפנה אלינו, שיפנה למוקד 106. אני נמצא שם, אנחנו נמצאים שם, אנחנו בשבילכם 24/7. תושבים יקרים, אני אוהב אתכם, תשמרו על עצמכם. תודה.